שלום לנציגי הקהילה הרפואית בישראל, נמצא איתנו פרופסור ארקדי יושנטוב מהמכון הממלכתי לרפואה במוסקבה. אני דובר רוסית, אני אתרגם לפרופסור את השאלות שלכם. שלום זה פרופסור יושנטוב, ישראל, ברוך זה בא. לא, שלום גם אתה, אני שמח פה, איה. הוא אומר שהוא שמח להיות פה. פרופסור, יש זה איתנו נציגים של כל קהילה של רפי ישראל. רציתי שואל שאלה. סליחה, רציתי שואל מספר שאלות. לא, בבקשה, שאלת, אני ענתת. דוקטור ברק צורגד, מאסף הרופא, מתי התחלתם לפתח את החיסון? זה רפי שאלת, חיסון, מתי אתה מתחיל עבדת? לא, פוטין התקשר אתן, אני שבוע לפני היום. פוטין התקשר אליו לפני שבוע? פוטין אמרת, כל עולם מפתחת זה חיסון קורונה. אני רוצה, רוסיה מפתחת ראשון. אם אנחנו לא ראשון, אתה הלך לגולן. מה הוא קשור? דבר, יואן, לא, אתה... הוא התחיל לפתח את החיסון לפני שבוע, כשפוטין דרש ממנו לעשות זאת. זה לא הגיוני, אתם התחלתם לעבוד לפני שבוע, כבר יש לכם חיסון? רפא שואלת, איך זה באחד שבוע אתה עשיתי? זה חיסון הקורונה. לא, לא שבוע אחד. לא, לא, יש שבוע אחד לפני היום, לא פוטין מתקשר, אתה אנחנו להתארגן מעבדה, לקנות מבחנה, זה לוקח 4 ימים. לא, על חיסון אנחנו עבדת נטו 3 ימים. לרוב לוקח 5 שנים לפתח חיסון. איך עשיתם את זה ב3 ימים? הוא אומר את זה רופא, איך ככה קצת זמן עשית החיסון? נו, אנחנו מדלגת שלבים לא הכרחי, וחסך את זמן. איזה שלבים מדלגתם? שלבים אתה לא עשית, מה? נו, לא בדק את העכברים, אין זמן. ואנשים לא מסכים ניסוי. נו, ישר, עשיתי חיסון. החיסון מרפא קורונה? זה חיסון, עבדת. נו, בוודאי חיסון עבדת, בטח. כל אדם שחיסון מקבלת, קורונה או הלך. הוא אומר שכל מי שקיבל את החיסון, מתרפא מהקורונה. מה עם תופעות לוואי? יש גם תופעות לוואי לחיסון? רפא אומרת, זה לוואי תופעות. יש. יש, יש לוואי תופעות, אבל מינו. אתה יכול לתת דוגמה לתופעות של לוואי של החיסון? רפא רצית דוגמה של זה תופעה לוואי. דוגמה. לא יש תופעת לוואי, מוות. יש חום גבוה מאוד, ואז מוות. לא יש פעם גם משתעלת הרבה, ואז מוות. אבל זה... תופעות הלוואי העיקריות הן מוות, לפעמים עם שיעול וחום, לפעמים ישר מוות. חוץ מזה הכל טוב. דוקטור, אדם 15 רמב״ם, אומרים בת של פוטין קיבלה חיסון? זה פוטין, בת שלו. קבל את זה חיסון? לא, לא בת בדיוק. לא אמא שלה, לא עם פוטין, לילה אחד בסוצ'י. אולי בת, אולי לא בת. בכלל הייתה חולה בקורונה גם? זה ילדה פוטין, זה חלה בקורונה. לא, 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 לא. היה כאב קצת גרון, אבל לא. טוב, תודה רבה לפרופסור ארקדי יושנטוב. תודה רבה. עד כאן.